למה כל השנאה? איפה יש מקום לכל השנאה הזאת? אנחנו באנו לתת אהבה, באנו לשתף אתכם בשמחה שלנו, ברגשות שלנו, ברגעים המיוחדים שלנו. זה שהודענו שאנחנו עושים מידע בשידור חי, קיבלנו כל כך הרבה תגובות תומכות ואוהבות ומחבקות, וגם הרבה מאוד שלא. ועוד איך שלא. שלום לך, ארז טל. מחר בבוקר, אחרי הקפה והמאפה של הבוקר, אני אכנס לשירותים, ואת מה שאני אעשה שם אני אעביר בשידור חי, ואתה תראה שלשידור הזה יהיה יותר עוקבים וגם יהיה יותר מרגש. אמרתי לה שאת איך אתה מסוגל להשוות לידה של הבן שלה לשידור חי? ואיך אמרת בטלוויזיה? שאם תעשה לייב מהשירותים, היציאה שלך בשירותים יהיו יותר עוקבים. איזה מין אבא אתה? איך אתה מחנך את הילדים שלך? אני והבנות שלך למדנו באותו בית ספר יסודי בתל ברוך צפון. אני לא חושבת שאם הייתי יושבת ליד הבת שלך, היית אומר לי דבר כזה. אתה צריך להתבייש, ארז טל. אתה איש מוערך, איש טלוויזיה מוערך. אני מעריך אותך הרבה פחות אחרי מה שאמרת. אבל אני מאחל לך שתחווה כל רגע עם הילדים שלך כחוויה מהממת. ככה אנחנו מרגישים בלידה, ככה אני מרגיש בכל רגע נתון. התביישתי בשבילך. את האמת שזה... זה המזעזע.